אנחנו נמצאים שבת פרשת שופטים. שבת פרשת שופטים יש הרבה מאוד ציוויים מעניינים, חלקם פרטיים, חלקם כלליים. אחד הציוויים מופיע ברמב"ם כאחד משלושת הציוויים שעם ישראל הצטווה בכניסתם לארץ. עם ישראל נכנס לארץ והם מצטווים 3 מצוות ככלל, כעם. אחד זה למנות מלך, אחד זה להכרית את עמלק, והשלישי לבנות בית מקדש. 3 מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ. הציווי הראשון מופיע אצלנו בפרשה, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, וירשת וישבת בה ואמרת אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. בא עם ישראל מקבל ציווי למנות מלך. מה אומרת לו התורה? שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך. ויש לנו כל מיני כללים למלך. לדוגמה, אסור שיהיה לו הרבה סוסים ולא יותר מדי נשים, ושהוא צריך לכתוב ספר תורה, שהתורה תהיה זה שתוביל את דרכו, אחד אצלו בארמון, אחד איתו, 2 ספרי תורה. למען יאריך ימים הממלכתו הוא ובניו בקרב ישראל. ציווי למנות מלך. דיון מעניין, האם הציווי הזה ציווי אקטיבי או ציווי פסיבי. מה זה ציווי אקטיבי? יש ציווי אקטיבי שהאדם מחויב לשמור שבת, לא יעזור כלום, 6 ימים נגמרו, נופל שבת, תרצה לא תרצה, מגיע יום ה-15 בניסן, אתה צריך לאכול מצה, לא יעזור כלום. יש מצוות שהן מצוות רשות, לא חייב לעשות אותן. אם מגיע לידך הזדמנות, אתה עושה אותן. לדוגמה לבנות מעקה על הבית. אם בנית בית שיש על הגג שלו מעקה, אז צריך לשים עליו את המעקה. יש ציווי, מופיע בתורה. מה? וזה מצווה? בטח, לשים מעקה זה מצווה גדולה, שלא ייפול הנופל ממנו. על הגג? על הגג. אם זה מקום שאנשים נמצאים שם ואומרים שמה, זה לא רק גג, זה גג, זה מרפסת, כל מקום שיכולים ליפול. זה ציווי של חמירה סכנת מאיסורה, זה ציווי שיש עליו עוד נוספת גם של סכנה, שמחמירים בו הרבה יותר, כל פנים. וזה לא אומר שכשאתה בונה בית, אתה חייב לבנות בית דווקא עם גג, בשביל הקומבינה שתעשה עליו את המעקה. אם יש לך בית עם צורך למעקה, אתה צריך לשים מעקה. תן איזה דוגמה אחרת. יש מצווה של אשת יפת תואר, שבוע הבא נראה. כן, אשת יפת תואר, מצווה נהדרת. מצווה אומרת שאדם הולך, אדם הולך בשדה הקרב, והוא רואה אשת יפת תואר, וחשקת בה ולקחת עליך לאישה. זה לא אומר שהיום כל בייני שיוצא פתאום לדרום לבנון צריך פתאום לחפש באופן אקטיבי לקיים את המצווה הנפלאה של אשת יפת תואר. זה מצב כזה שאם מגיע למצב מסיבה כזו או אחרת, ניתן לממש את המצווה, מצווה של חס ושלום, אבל לפעמים צריך לגרש את אשתו. כן, יש מצווה כזו, אחד ממצוות. זה לא אומר שכל אחד רוצה לזכות ב-613 מצוות, יאללה בוא נתחיל לחלק גט על ימין ועל שמאל. במצב מסוים יש כזו מצווה. אז השאלה היא, האם מצוות בידוי מלך זה מצווה שצריך ללכת מבחינה מעשית ולחפש את המצווה, או האם זה מצווה שהיא מצווה שאם התנאים הבשילו לכדי מציאות כזאת שצריך למנות מלך, הולכים וממנים מלך. הרבה מהמפרשים נחלקו בעניין, יש צד בזה שאין בזה ויש צד בזה שאין בזה. לדוגמה, ספר החינוך אומר חייב שיהיה מלך, אחרת אם אין מלך, מה האיחול הכי גרוע שאתה יכול לאחל לקהילה, לעם או בכלל לשבט? שלא יהיה להם הנהגה, מלא מנהיגים, כן? זה קטסטרופה. תכבד איזה קהילה, צריך לכבד אתכם, שיהיה לכם הרבה מאוד מנהיגים. זהו, באותו רגע גמרת אותם, אם מתממש העניין, כן? לעומת זאת, כשיש מלך אחד, כשיש מנהיג אחד, אז זה מצב של ברכה גדולה. אז החינוך אומר זה מצווה מעשית שחייב למנות מלך בשביל שלא יהיה קטסטרופה בעם ישראל. לעומת זאת, לדוגמה, אבן עזרא אומר זה מצווה שרק אם התנאים מבשילים, כמו שאמרנו לאותה מצווה, אז מקיימים אותה. כל פנים, נשאלת השאלה אם זה כזו מצווה חשובה, אז למה לא מימשו אותה מרגע הכניסה לארץ במשך מאות שנים? ואפשר עוד הרבה לעיין בזה ולדון בזה, אבל אני רוצה, באנו על זה בעבר, אני רוצה ככה להדגיש את העניין, מה קורה
כמעט 500 שנה מאז שעם ישראל נכנס לארץ, אין להם מלך במובן הרגיל. יש להם בהתחלה את יהושע, אחר כך תקופת השופטים, שמפעם לפעם מגיעים מנהיגים כאלה ואחרים, אהוד בן גרה, דבורה הנביאה, שמשון, כן, אבל אין ממש דמות של מלך. בסוף מגיע הנביא, קוראים לו שמואל הנביא, ששמואל הנביא הוא זה שלא רק שהוא נביא, הוא בעצמו ממנה שני מלכים. הוא ממנה גם את שאול וגם את דוד. אבל מאחורי הקלעים מה קורה? ויהי כאשר זקן שמואל, ספר שמואל פרק ח', וישם את בניו שופטים לישראל, ואז מסתבר שהבנים לא בדיוק הולכים בדרכיו. זה שלא הולכים בדרכיו אין הכוונה שהם חלילה לא שמרו שבת ולא הניחו תפילין, הם לא היו כמו שמואל. שמואל היה שופט מאוד אקטיבי, הוא היה מדלג ממקום למקום, מעיר לעיר ושופט אותם, ולא מחכה שיבואו אליו למשפט. והתקבצו כל זקני ישראל ויבואו אל שמואל הרמתה ואמרו אליו, הנה אתה זקנת, פתח סוגריים, שמואל נפטר בגיל 52, לא יודע מה זה כל כך זקנת, אבל צעיר הוא לא היה, ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. חבר'ה עשו שיעורי בית, אצלנו בפרשה כתוב וישבת ואמרת שימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. מה הם אומרים לשמואל? אתה שימה לנו מלך ככל הגויים, לשופטנו ככל הגויים, אחד לאחד. אבל שמואל לא טוב לו הסיפור, וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנה לנו למלך לשופטנו, והתפלל שמואל השם. שמואל מאוד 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 פגוע מהעניין. למה הם רוצים? והוא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא, שמע, הם רוצים מלך. ויאמר השם אל שמואל, שמע בקול העם, כי לא אותך מה עשו, כי אם אותי מה עשו נמלוך עליהם. אבל אני כבר רגיל לזה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ככל המעשים אשר עשו מיום העלותי אותם ממצרים ועד היום הזה, ויעזבוני ויעבדו אלוקים אחרים, כן הם העושים גם לך. עזבו את הקדוש ברוך הוא, עבדו עבודה זרה, אל תדאג, זה חלק מהסדרה של הפעולות שלהם, וזה מה שהם עושים. אבל פה נכנס פה הטוויסט בעלילה, ואתה שמע בקולם, אבל העת תעיד בהם והגעת להם משפט המלך אשר ימלוך עליהם. תגיד להם מה המלך יגרום להם, מה יהיה המצב של העם בעקבות אותו מלך או אותה שושלת מלכים, אבל בסוף תמנה להם מלך. יש פה הרבה מאוד שאלות, אולי נדון בזה בעתיד באריכות, אבל אני רוצה לגעת בשתי נקודות. נקודה ראשונה, אם זה כל כך גרוע, אז למה בסוף הוא מסכים? הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה ממש לא בסדר. אז למה הקדוש ברוך הוא מסכים? יש פה מסר מאוד מאוד עמוק. והמסר אומר, לפעמים בחינוך, לפעמים בדינמיקה בין אנשים, התוצאה שאתה מצפה זה לא בדיוק התוצאה שאותו אדם עושה. אבל בסוף זה לכיוון החיובי, זרום איתו. נכון, אני יכול להיות מאוכזב מזה שזה לא בדיוק התוצאה שרציתי. אבל בסוף מה העם רוצה? העם רוצה הנהגה. העם רוצה מישהו שיכוון אותו, שישפוט אותו. נכון, זה לא הדמות האידיאלית של המלך שהקדוש ברוך הוא רוצה בספר דברים בפרשת שופטים. אבל בסוף יש הנהגה, יש כיוון טוב. מגיע אליך לפעמים הבן, הילד, אומר לך, תשמע, אני רוצה ללכת עם החברים לטיול מסוים. זה לא בדיוק הכיוון שתכננתי לעשות, זה לא בדיוק מה שרציתי, אבל הוא רוצה לעשות משהו חיובי, הוא רוצה להתאמץ, הוא רוצה להתחבר עם חברים טובים, הוא רוצה, נכון, זה לא בדיוק מה שחשבתי לעשות, אבל אם הכיוון הוא כיוון טוב, גם אם זה לא בדיוק ברף ציפיות שלי, זה כבר דבר חיובי. אולי זה קצת דומה לספר החינוך. ספר החינוך אומר שמצוות מינוי מלך זה העיקר שלא יהיו, כמו שאומר משה רבנו לפני המינוי של יהושע, שלא יהיו כצאן ללא רועה. אז הם רוצים סוג של הנהגה, תן להם. אחר כך אנחנו נתקדם לגבי מה יהיה הרמה. זו תשובה אחת. אם אתה כל כך נגד, אז למה אתה בסוף מאפשר? כי בסוף הכיוון הוא חיובי. זה נקודה אחת. ויש פה אולי נקודה, כמו שאמרנו, על בסיס זה, שלהגיד למחונכים, לתלמידים, לילדים, תשמע, אני מתפשר, שלא תחשוב שזה השורה התחתונה, שלא תחשוב שזה העניין האידיאלי. הכיוון הוא נכון, אבל יש לך עדיין הרבה איפה להתפתח. לכן הוא אומר לשמואל, הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, הוא אומר לו, תמנה להם מלך, אבל תסביר להם שיש להם עדיין כיוון לאיפה להתפתח. אז אם אתה רואה שהכיוון נכון, תזרום איתם בכיוון, רק תסביר להם שהפשרה היא לא סוף פסוק, הפשרה זה לא המקום הכי גבוה שאתה רוצה להגיע, זה עדיין בסדר, אבל
בתור נקודת ביניים, בתור פשרה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה ואחרונה להיום. הכלי יקר, אמרנו על זה פעם בעבר, מדייק דבר מדהים. הוא אומר, מה כל כך הפריע לשמואל? הפריע לו דבר כזה. כאשר מסתכלים בפסוק בפרשת שופטים אצלנו בספר דברים, הוא אומר, ואמרת אשימה עלי מלך, שום תשים עליך. מה זה עליך? עליך אומר שהמלך הוא מקור לסמכות. אתה שם אותו עליך, שיאמר לך מה עליך לעשות. הוא מכוון אותך בין טוב לרע, בין טוב לעוד יותר טוב. זה התפקיד של המלך, שום תשים עליך מלך. שימו לב איך שמואל תופס את הבלוף שלהם ממילה אחת. מה הם מבקשים ממנו? ויאמרו אליו, אומר הכלי יקר, הנה אתה זקנת ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך. לא עלינו מלך, לנו, צ'ילבה. אנחנו בתור עם, אנחנו צריכים שיהיה לנו דגל, צריכים שיהיה לנו המנון, צריכים איזה חתיכת ריהוט, שאיך נקראו לריהוט הזה? מלך, אבל זה לנו. אנחנו נגיד לא מה לעשות. זה לא שים עלינו. וברגע ששמואל הנביא מבין, תראו זה מדהים, מילה אחת שעושה את כל ההבדל. וכששמואל הנביא מבין שהכיוון שלהם זה לא שיהיה להם איזה הנהגה שתגיד להם מה לעשות, אלא עוד איזה אחד ככה חבר שלהם, שימה לנו מלך, אנחנו נמנה אותו, אנחנו נחליט עליו. איך אומרת הגמרא בסוטה, פני הדור כפני הכלב. למה פני הדור כפני הכלב? יש דורות כאלה, אתה לפעמים רואה אנשים הולכים לטייל עם הכלב, נכון? עכשיו זה נראה שמי מוביל את הטיול? הם דומים. מי מוביל את הטיול? נראה שמוביל הכלב מוביל את הטיול, אבל מגיעים לצומת, הכלב מסתובב אחורה לראות לאיזה כיוון. כן, יש כל מיני סקרים, יש דעת קהל, זה פני הדור כפני הכלב. שההנהגה היא לא הנהגה אמיתית שהיא באמת מובילה בכוח האמונה שלה, בכוח היכולת שלה, היא מובילה בכוח זה שמסתובבת כל פעם אחורה. זה מה שבדיוק הטעות ששמואל מנסה למנוע מהם. שימה לנו מלך, זה יהיה מלך, הוא ייראה כמו מלך, הוא יתנהג כמו מלך, אבל שיגיע לצומת הכרעה אמיתית, הוא יהיה משלנו, הוא צריך לעשות מה שאנחנו נאמר לו לעשות, ועל זה שמואל מאוד מאוד לא שמח. אז כן, שתי נקודות שיש לנו כרגע תשובה. תשובה אחת, למה הוא הסכים להם? הוא הסכים להם כי גם כשאתה רואה שמישהו הולך בכיוון הנכון, גם אם זה לא אידיאלי, תזהיר אותו, תגיד לו זה לא הדרך הכי טובה, אבל בכיוון טוב תתקדם בכיוון הזה. גם אם זה לא בדיוק מה שאני רוצה כרגע, לפחות הכיוון טוב, כל מה שזה מגיע ביחד עם הבהרה שזה לא המקום האידיאלי. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, גם אם אתה רוצה הנהגה, זה חייב להיות הנהגה שאומרת לך שימה עליך מלך, שימה עלינו מלך, שאומר לנו מה לעשות, ולא כזאת הנהגה שאני אומר לו, הוא אומר לי. זה לא באמת הנהגה, זה לא באמת הנהגה, זה סוג של פנטזיה נחמדה, רעיון נחמד. הנהגה זה לא. כשמישהו מקבל על עצמו, כן, ששום תשים עליך מלך, עשה לך רב, זה לא איתך ביחד איתך, אתה מבקש לקבל איזושהי סמכות שמה שתשאל אותו אתה באמת מקבל אותו, לא כי אתה יכול לקחת אנשים מסוימים ולהתייעץ איתם ולחשוב, אבל בסוף שאתה מקבל איזושהי סוג של סמכות מסוימת, סמכות חינוכית, סמכות מקצועית, סמכות הלכתית, אז זה חייב להיות בצורה כזאת, לא שאני אומר לו שיאמר לי מה שאני רוצה לשמוע, אבל שאני אקבל לכן מה שהוא אומר לי בתור סמכות שאני באמת מכיר ויודע שבהשגחה פרטית ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אשמע. זה הדרך הנכונה, וזאת צריך להיות הדרך שעולה בית אל. שנזכה שיהיה לנו באמת מצווה של מינוי מלך, לא רק ברעיון התיאורטי, אבל שנזכה כבר לראות מלך ביופיו תחזינה עיניך, מלך המשיח במהרה בימינו, אמן ואמן.